צהריים טובים. הזמן נוזל. נותר עוד שבוע להקמת הממשלה ולמניעת הידרדרות לכאוס מתמשך. אני קורא לחבריי מכל הצדדים לא להתבצר אלא להתפשר. זה הזמן של כולנו לגלות אחריות. יש, כמו שאתם יודעים, שתי אפשרויות. בעדיפות הראשונה מבחינתנו, ממשלת ימין. וחשוב לי שכולם ידעו, ימינה תצטרף לכל ממשלת ימין שיקים נתניהו, או בהובלתו, או בהובלת כל איש ימין אחר, בעל יכולת להנהיג את הממשלה, מתוך הליכוד או מבחוץ. בעדיפות השנייה מבחינתנו, ממשלת אחדות לאומית. כמו שאני הבטחתי בשבוע שעבר, אנחנו התחלנו לנהל מסע ומתן להקמת ממשלת אחדות שכולם, כל המפלגות, יוזמנו אליה. אנחנו לא נחרים אף אחד, אבל צריך גם לומר ביושר, הפערים לא קטנים. יש פערים גם בענייני מהות, למשל בתחומי המשפט וההתיישבות, וגם ברמת האחריות. אחדות זה אף פעם לא דבר קל, כי באמת מדובר בתפיסות עולם מאוד מאוד שונות. זה דורש הרבה מתינות, הרבה איפוק מכל הצדדים. אנחנו עומדים על זה שהממשלה תשקף את רצון העם ואת הרכב הכנסת. אני לא יכול להבטיח שהמאמצים יישאו פרי. אני רואה רצון טוב, אבל דבר אחד אני יכול כן להבטיח. כל אזרח שצופה בנו, אנחנו נהפוך כל אבן כדי למנוע בחירות חמישיות בשבוע שנותר. מניסיוני, דווקא ברגעים שנראים הכי קשים, הכי מורכבים, הכי מייאשים, אז פתאום השמש זורחת. זוכר את זה גם בניווטים, גם בהייטק, בכל עולם. דווקא מתוך הרגעים המורכבים, בסוף הרבה פעמים יש פריצת דרך. כמו שאמר הנביא ישעיהו, העם ההולכים בחושך ראו אור גדול. תודה רבה.